אהלן, אני רוצה להגיד דברים ככה על הלב. אחרי שעברתי את הפרשייה של שדה תימן ושמו אותי 3 ימים אני בצוהר, במאסר, והטיחו במשך 40 שעות של חקירה שאני אנסתי מחבל עם החברים שלי, אז אני רוצה להגיד לכם, ברגע שהטיחו בי את האשמה הזאת בתוך החדר חקירות של האונס, קמתי ולא התייחסתי לחוקר, התייחסתי רגע למצלמות כי ידעתי שהם מסתכלים עליי שם מלמעלה, ואמרתי להם במילים האלה: אני מכיר אתכם, אני מכיר אתכם מגיל 14 בקריית ארבע. אתם שכחתם שאני נפלתי לכם ברשת. זה אני, מהדירה של אבישי רביב. אני שראיתי את כל ההסתה שלכם. אני שיודע את האמת על רצח רבין. אני שאתם שלחתם אותי בעצמכם לגנוב נשק מבסיס ג'אליס ולהיות מוסת על ידי אבישי רביב, ללכת לעשות איתו דברים רעים, וכמובן שאחר כך הוא הלך לידיים שלכם. זה אני שביצעתם נגדי חקירות, הורדתם אותי מהבית ספר, הוצאתם אותי על אבנים ועל בקבוקי תבערה וכל מיני דברים מומצאים. הוצאתם אותי אפילו מלבנון, הורדתם אותי לחקירה פה על זה ששרפתי רכב בכניסה לקריית ארבע, דברים גם מומצאים. וגם כשהשתחררתי מהצבא ועברתי את קרב ציר המתפללים, תפלתם עליי תיק והבאתם ערבי מהקבר, הבאתם אותו בשביל שיגיש עליי תלונה, וזרקתם אותי מהבית 24 שעות אחרי קרב ציר המתפללים, אחרי שנהרגו לידי 12 אנשים, בראשם המח"ט, כולי מלא דם, מלא חתיכות של בשר, ולא ריחמתם עליי. השופט חשין זרק אותי מהבית ל9 חודשים. אחר כך גם במילואים, כשפתחתי את הפה בעלי על הרצח של מה קורה עם צה"ל, זרקתם אותי מהצבא. כשהרקתי מהמרפסת של הבית שלי מחבלת, לקחתם לי את הנשק. פעם חמישית מוציאים אותי כבר מהמילואים ולוקחים לי את הנשק. תפרו אותי בחקירות, במעצרים, בהרחקות. אני מכיר אתכם מכל הכיוונים. נפלתי לכם ברשת כמו איזה דג המגעיל הזה שהדייגים מחפשים להתפטר ממנו. אבל אני אגיד לכם את האמת בפנים, כל התרגילים שלכם כבר מוכרים. אני רואה את זה הולך ומתפוצץ מול הפנים. אגב, יש לי פנייה לכל אנשי הימין. אם מישהו חושב לעשות איזה משהו או לפגוע, או לפתוח איזה מלחמת אחים, או לזרוק חס וחלילה איזה רימון, או לראות איזה כדור, תעצרו. מי שחושב לעשות דבר כזה, אל תשחקו לידיים של השמאל, הם מתים שנעשה את זה. אנחנו השומרי חוק, הם אלה שעוברים על החוק. שבו בשקט והמשכיל בעת הידום. אני לא סתם פותח את הפה כי אני עברתי המון, עד לזה שאתם הלכתם להאשים אותי אפילו באונס, בחקירות, אבל לא תצליחו עלינו. אנחנו יותר חזקים ממכם כי אנחנו רוב העם. אנחנו יודעים שאתם תפלתם עלינו טבח ואונס ורצח ותיקים, ואנחנו לא נשכח לכם את הנטלנה ואת המחירה של הילדים התימנים ואת כל מה שתפסתם על טבח, סגרתם עלינו טבח ב-73, ב-23, את טבח אוסלו, צעקנו לכם אל תיתנו להם רובים, הלכתם נתתם להם רובים, הרובים האלה הם הרגו לנו את המשפחה הזאת קברנו בגוש קטיף, גם אותם הוצאתם לנו מהקבר. אין לכם רחמים, אתם אנשים אכזרים ואתם לא רואים ממטר אף אחד. לכן הקדוש ברוך הוא יפרע ממכם. אני קורא לכל אנשי הימין, שבו בשקט, תראו אותם מתפוררים, כמו שכתוב, המשכיל בעת הידום, אבל את האמת אתם תקבלו בפנים, אנחנו לא מפחדים ממכם כבר.